אמת, אדוני אלוהיכם אמת, ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא וידיר ומתוקן ומקובל וטוב ויפה, הדבר הזה עלינו לעולם ועד. אמת, אלוהי העולם, מלכנו וצור יעקב, מראה ישענו לדור לדור, הוא קיים ושמו קיים וחסרו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת, ודבריו חיים וקיימים ונאמנים ונחמדים לעד, ולעולם העולמים, על אבותינו, עלינו לבנינו, ועל דורותינו, ועל כל דורות זרע ישראל, עבדיך, על הראשונים ועל האחרונים, דבר טוב וקיים. באמת ובאמונה, חוק ולא יעבור, אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו. ואלוהי אבותינו, מלכנו, מלך אבותינו, גואלנו, גואל אבותינו, יוסרנו, סור ישועתנו, בודנו, מצילנו מעולם הוא שמך. ואין לנו עוד אלוהים זולתך, סלע, עזרת אבותינו, אתהו מעולם, מראה מושיע להם ובניהם אחריהם. בכל דור ודור, ברום העולם, מושבך ומשפטיך וסתכתך עד השיער, אמת. אשרי איש שישמע למזוותיך ותורתך וברכה ישים על לבו. אמת שאתה הוא אדון לעמך ומגבור לריבם לאבות ובנים. אמת אתה הוא ראשון ואתה הוא אחרון, ובלעדיך אין לנו גואל ומושיע. אמת. ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו, מבית עבדים בדיתנו, כל בכוריהם הרחת. חורך ישראל גאלת, וים סוף לחם בקעת, וזדים טבעת, וידידים עברו ים, ויכסו מים שריהם, אחד מהם לא נותר, על זאת שבח אהובים, ורוממו לאל. ונתנו ידידים זמירו שירו ושבחות ברחוב ודאות, למלך אל חי וקיים, רב ונשא, גדול ונורא, משפיע גאים עדי הארץ, מגביה השפלים עד מרום מוסי אסירים, פודע ענבים עוזר דלים, העונה לעמו ישראל ועשה ועם אליו, תהלות ליל עליון גואלם, ברוך הוא ומבורך, משה בני ישראל לך ענו שירה, בשמחה רבה ואמרו כולם, מכמוך באלים אדוני, מכמוך נדר בקודש, נורא תהילות עוסף אלה, שירה חדשה שבחוג יעולים בשמך הגדול על שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר גואלנו אדוני סבאות שמו גלות ישראל, ברוך אתה אדוני גאל ישראל.